היום נשאל אתכם במה שונה הסוף של תשעה באב מההתחלה. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. כל כך חם בחוץ. היום תשעה באב, יום כל כך עצוב. למה השם היה צריך להחריב את בית המקדש? למה אנחנו נמצאים בגלות כל כך הרבה זמן? כנראה שאנחנו לא יכולים לעשות שום דבר כמו שצריך. וגם המורה שלי אמר. הוא אמר לי שעניתי לא נכון על 4 שאלות במבחן. זאת אומרת שבטוח נכשלתי עוד הפעם. זה לא יעזור אפילו אם אני אלמד. אני לא תלמיד טוב. מתי הכל יהיה כמו שצריך? היי, אתה רוצה לשחק בכדור מנחם? כן, חשבתי שחם מדי בשביל לשחק. כמו שאמרתי, חשבתי שחם מדי, אבל עכשיו מתחיל קצת להתקרר כי נהיה יותר מאוחר. בוא נלך לשחק. דרך אגב, אני זקוק לעזרה שלך. אתה יכול ללמוד איתי מחר משניות למבחן? אתה צריך להשלים את המבחן? כן, אני... כן, אני חושב שלא, לא עברתי את המבחן. אז המורה נותן לי הזדמנות שנייה. משניות זה קשה. כן, קשה לזכור את כל הפרטים הקטנים ואת הסיבות החשובות של כל סברה. כן, אתה צודק. אתה יודע שישבתי כאן וחשבתי, ופשוט עמדתי להתייאש. אני לא תלמיד. זה כל כך מייאש. גם אם אני לומד הכי טוב ואני בטוח שאצליח במבחן, אחרי זה אני מגלה שלא הצלחתי בכלל. Wasser sich zusammengeklieben, der Fall was mir gefühlt sich in den neuen Tag, in dem Onyx von Chedisch Menachem Ol, was wird sich angerufen Menachem Ol, was mir trägt ihn in dem Chedisch, der Fall war, dass es das Samen Chedisch, was mir heute abtoche, dem Zusag von dem Ebersten, wo er fachte Erlom Lesosein, als er hat Goren Gichen, Iberkern, Iberbeißen, als ein Stott von nicht-gefreiliche Tag, wird es werden Sosein freiliche Tag, und man darf nur dazu haben, אז אין, זון טון ווס הינגט אופ און זי. אוי, זה כל כך קשה. כל כך אמיץ מצדך לספר לי. כן, אתה יודע מה? החלטתי לנסות עוד פעם. לנסות הכי חזק. ואני מקווה שהשם יעזור לי להצליח. אני באמת רוצה להשתנות. אני חושב שאני יכול להתחיל ממש ליהנות משיעורי המשניות. אני רוצה לקבל 100 במבחן הבא. אני אתחיל ללמוד הערב ואז מחר איתך. ובכל לילה אני רוצה לחזור לפחות 10 דקות. אני בטוח שהשם יעזור לך להצליח. היום הוא היום החשוך ביותר בלוח השנה. אבל גם בו יש נקודת אור. משיח נולד היום. באמת? לא ידעתי שיש משהו טוב בתשעה באב. למרות שהשם נתן לבית המקדש להיחרב. בגלל שהוא רוצה להראות כמה הוא אוהב את היהודים, באותו יום הוא מכין אותנו לבית המקדש השלישי. בגלל שכשמשיח יבוא, הוא ייבנה מחדש. לכן השם עשה שמשיח ייוולד ביום הזה. השם דאג לכך שתהיה לנו קצת תקווה, שתהיה לנו סיבה טובה לחכות ולצפות שהכל ישתנה לטובה. וואו, בדיוק כמו היום שלי. הבוקר לא חשבתי שאני יכול להצליח, אבל עכשיו הבטחתי לעצמי לנסות וללמוד כמה שאני יכול. אולי זו ההתחלה של מנחם התלמיד שמצליח בבית הספר וגורם להורים נחת רוח. כדי להוציא את הטוב ביותר מהיום המיוחד הזה, אני מקבל החלטה. ללמוד טוב יותר, ואני מקווה שמשיח יבוא ממש בקרוב. השאלה שלנו היום היא, במה שונה הסוף של תשעה באב מההתחלה?
הזוכה בווידאו מספר 196 הוא החייל בצבאות השם מנדי לבקובסקי מטורונטו שבקנדה. מזל טוב ויום הולדת שמח לחיילים והחיילות בצבאות השם דבורה לאה יודבב, אוראל גלעדי מאופקים, אריה זאב ליפסקר מפטרבורג שברוסיה, חנה לוין מלוד, איתן צבי שפיגל מחולון, שלום דובר ויינברגר מלוד, מרדכי אהרון וייזגלס ממגדל העמק, שיינה שופט מהרצליה, שיינה אבלין מירושלים, דבורה לאה מעטוף מנחלת ארחבג. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח חלקנו נחת חסידי אמיתי.